בשלח אנחנו פוגשים את חטא המרגלים. למעשה, קשה מאוד לקרוא לאותם אנשים שהלכו לתור את הארץ מרגלים. כדי להבין את הקושי, נשווה בין אותם אנשים שהלכו לתור את הארץ לבין המרגלים שיהושע שלח אחר כך ליריחו. ראשית, הקבוצה. מרגלים אף פעם לא הולכים בקבוצה כזו גדולה של 12 אנשים. כמו אצל יהושע, הולכים שניים. הולכים את האנשים כדי לעשות את זה באסתר. דבר שני, גם המטרות שלשמם בעצם המרגלים נשלחו. לראות את הקרקע, לראות את העצים, לא רק לראות את המציאות הביטחונית. מרגלים בדרך כלל נשלחים לראות מציאות ביטחונית. לעומת זאת כאן, אנחנו רואים שהתפקיד של אותם אנשים היה לתור את הארץ באמת, לראות, להביא את פירותיה של הארץ, להביא את התכונות המיוחדות של הארץ למדבר. כמו כן, גם האנשים שנבחרו לשם כך, ראשי בני ישראל, כולם אנשים ראשי בני ישראל המה, לא ברור שזה דווקא התפקיד שלראשי בני ישראל מתאים להיות התפקיד של המרגלים. ולכן קשה מאוד לומר שמדובר פה באמת על פעולת ריגול. אלא הפעולה הזאת בעצם נבעה, שליחת האנשים הזאת נבעה, בעצם להכיר, לתת לעם ישראל איזשהו טעימה מארץ ישראל, אותה ארץ שהם הולכים לכבוש. הקדוש ברוך הוא אמר שהיא ארץ טובה, ועם ישראל מבקשו לשלוח מרגלים. אז משה רבינו נענה ואמר, בסדר, תשלחו מרגלים, והם יביאו לנו קצת מפירותיה של ארץ ישראל, יביאו לנו קצת את הטעימה של ארץ ישראל. והנה חוזרים המרגלים, והם אומרים את מה שהם ראו. הם לא שיקרו. אם נשווה בין מה שהם אמרו לבין מה שכתוב בפני כן שהם ראו, אז הם אומרים בדיוק את מה שהם ראו. אז אם כך, נשאלת השאלה באמת, מהו חטא המרגלים? למה, ממה נובע? מה נקודת החטא אצל אותם אנשים שבגללה עם ישראל רוצים לבוא ולשוב מצרים? קשה גם לומר שהבעיה של המרגלים הייתה שהם לא האמינו שהשם יכול לעזור להם. אחרי שהם ראו את הניסים במצרים, ראו את קריאת ים סוף, ראו את המן ואת הסלב, ובעצם חווים את ההשגחה של הקדוש ברוך הוא מעבר לטבע, קשה מאוד להבין איך יכול להיות שאותם אנשים, ראשי בני ישראל, לא מאמינים ביכולת של הקדוש ברוך הוא להכניס את עם ישראל לארץ ישראל. נראה לומר שהבעיה של המרגלים הייתה הפוכה. הם לא ראו את היכולת של עם ישראל להיות ראויים לכך שהקדוש ברוך הוא יכניס אותם לארץ ישראל. כלומר, הם כדי להיכנס לארץ ישראל צריך פה נס, צריך פה להיות ברמה רוחנית גבוהה. הקדוש ברוך הוא ודאי שיכול להביא אותם לארץ ישראל, אבל השאלה היא האם העם יכול להיות ברמה כזאת. זאת אומרת שבעצם המרגלים, שהתפקידם הייתה לרומם את העם ולהביא את העם ליכולת באמונה בקדוש ברוך הוא, המרגלים בעצם חטאו בתפקידם. ולכן בעצם המרגלים לאנשים. גם העם שבמקום לקבל את הרוח של יהושע וכלב, העם מביע בעצם הסכמה עם מעשה המרגלים, ובעצם בכך מוכיח שהוא איננו ראוי להיכנס לארץ ישראל. לכן בעצם המרגלים האלו בעצם מעלו בתפקידם. לא שהם שיקרו, לא שיקרו, אבל במקום לקחת את הדברים ולחזק את העם ולהביא את העם לרמה רוחנית גבוהה שתתאים להם להיכנס לארץ ישראל, הם לא עשו את זה. שבת שלום.